לא זאת אומרת מה? כאילו, אם בחרת את הנושא... אני לא מבין את השאלה. אם בחרת נושא... הוא יגיד לי. תגיד, מה בדרך כלל מושיב אותך לצייר? כאילו, איך זה עובד אצלך? שאת יודע. אם אתה מחכה להתעוררות, אתה יכול לחכות עוד שנים. זה באמת בעייתי מאוד. אני בגילי המופלג עדיין מגיע למסקנה שלא, מאוד לא רציתי להיות שם, שפשוט צריך לקום ולהכריח את עצמך. מאוד לא רציתי את זה. הייתי בצד החלומי, חבל על הזמן, זה טיפש הייתי. צד החלומי? כן, כאילו, שיסחוף אותי, שיצא, יבוא, סוס לבן. אני, כל הזמן הטיפו לי שאי אפשר בציור להיות לונה. חייבים קבוצה תומכת, חייבים איזושהי מסגרת שדוחפת וזה, ואני נורא התנגלתי לעניין הזה. אני רציתי את זה בפני עצמי, והראש שלי היה אחר. פשוט לא מתוך איזו התנשאות או משהו, אלא אל תמסגרו אותי, אל תזה. ואני בעצמי לא יודע באיזה מסגרת אני, מי אני וזה, אז אתם הולכים עכשיו לשים אותי במסגרת? כן. זה העניין. אתה בשבילי, בחיים שלי, אתה כאילו דמות מיתית. זאת אומרת, אני תמיד מאוד... כן. אתה יודע, זה כזה... מאז שאני קטנה, וזה, אני תמיד... זאת אומרת, לא כשהייתי קטנה, אבל מגיל ההתבגרות, אז מאוד... כאילו... חמודים שלי. מאוד הזדהיתי עם המשיכה שלך לסכנה. אה, באמת? כן. אני מרגישה שאתה מפלרטט עם המוות. זה מאוד נכון. כן? כן, זה מאוד נכון, וזה אני... אני אומר את זה בפה מלא, רק ש... זה יוצא באיזשהו אופן, את יודעת, אני, כרגע יש לי אופק מאוד קצר כרגע, וזה דווקא נוח לי ונעים לי. אני כרגע חי בשביל לשים על הבד ולעשות כמה... עבודות, כמה יצירות עוד שאני עוד רוצה לעשות בחיים. זהו. הייתי פעם עם זריקה ביד, ואפילו תקעתי אותה ופספסתי פעם ראשונה, ובפעם השנייה, פחדתי, עברו לי בראש, על מה פתאום, פתאום אתה רואה, אתה מוותר על הנשימה, על ה... זה היה לילה, זה היה איזה 3 בלילה, על כביש החוף, ועצרתי את המכונית בצד, ובגלל שהאור במכונית הוא כזה דלוח, אז פספסתי את הווריד, אז כזה יצא לי פעם לא טובה, ואני עומד לפני הפעם השנייה, והשתפנתי. טלפנתי לאמא שלך, לאחותי, ב4:00 בבוקר. היא כעסה נורא וזה. אמרתי לה את המצב שלי. היא אמרה, קודם כל תיקח, תזרוק את המזרק החוצה. תזרוק אותו. הייתי גם עם פנצ'ר. למה נעצרתי? הייתי עם פנצ'ר באיזה 2 גלגלים. היא הגיעה אגר, אגר אותי, ו... נהיה עולם חדש, כאילו, עולם, חיים פתאום יבראו. בדיוק, זה משהו שאתה עושה כל הזמן, אתה נוגע במוות ובורא חיים. זה דבר כל כך עוצמתי. מעניין מה שאת אומרת.